טוב, ויגש אליו יהודה, פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה. הפיתוחי חותם, שזה בעצם רבי יעקב אבוחצירא, הוא כותב למי ניגש יהודה, נכון? בסיפור, על פי הפשט, אז ויגש אליו יהודה, הוא ניגש ליוסף, ואומר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, אל איכה רפך בעבדך, כי כמוך כפרעה, ידבר איתו קשות. כן, חשוב אתה, אומר רש"י, חשוב אתה בעיניי כמלך, זהו פשוטו, ומדרשו סופך ללקוט עליו בצרעת, כמו שלקה פרעה על ידי זקנתי שרה, על לילה אחד שהוא עיכב אותה, שפרעה עיכב אותה. דבר אחר, מה פרעה גוזר ואינו מקיים, מבטיח ואינו עושה, גם אתה כן. וכי זוהי שימת העין שאמרת לשום עינך עליו, הרי אתה באת, אמרנו לך שיש לנו אח קטן, אז אמרת תביא אותו, אני רוצה לשים עיני עליו. זאת השימת עין שאתה רוצה לשים עליו, לקחת אותו מאיתנו ולהפוך אותו לעבד שלך. כן? דבר אחר, כי כמוך כפרעה, אם תקניתני אני אהרוג אותך ואת אדונך, כך אומר רש"י. בא פיתוחי חותם על פי בדרך הרמז, הוא אומר, ויגש אליו יהודה, ניגש לדבר על הקדוש ברוך הוא. מי הוא ניגש? לעשות תשובה, כי יהודה הוא בעל תשובה. הוא למעשה סיכן שני העולמות שלו, העולם הזה והעולם הבא, בנידוי. אומר הפיתוחי חותם, אפשר לרמוז על בעל התשובה, וצריך וידוי וחרטה ועזיבת החטא. כדי לעשות תשובה צריך שלושה דברים, גם וידוי, גם חרטה וגם לעזוב את החטא. אז וידוי דברים זה חטאנו, אהבנו, פשענו, כן? וידוי, כמו שעושים וידוי. חרטה זה להתחרט על מה שהוא עשה ולעזוב את החטא, שלא יעשה אותו בעתיד, כמו שכתוב, מודה ועוזב ירוחם. וכשמתוודה מלב ונפש, עקימת שפתיו הווה מעשה. שהוא אומר את הדברים בפה, ונחשב למעשה, כי זה שאדם מעקם את שפתיו ומוציא את הדברים מהפה, נחשב למעשה. מה במעשה? וזה נחשב לו לקורבן. כמו שכתוב למשל, מה פרים שפתנו? במקום להקריב פרים, אנחנו משלמים את השפתיים שלנו. כן? תפילות במקום קורבנות. וזהו החסד הגדול שעושה עמנו הקדוש ברוך הוא, שבדברים, מספיק שאנחנו מדברים, על ידי דיבורים, על ידי שקחו עמכם דברים ושובו אל השם. ובדברים מתרצה לנו, כמו שכתוב, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. וזהו הרמז, ויגש אליו יהודה. לרבותינו זיכרונם לברכה, דרשו דהגשה, מה זה ההגשה הזאת? משתמשת לשלושה דברים. למלחמה, אדם שניגש למלחמה, לפיוס, לרצות, ניגש לפייס מישהו, כן? ולתפילה. ניגש להתפלל, וזהו, ניגש אליו יהודה. יהודה הוא מי שהודה על עוונו ורוצה לחזור בתשובה וניגש לקדוש ברוך הוא בשלושה דברים. במלחמה, איזה מלחמה לקדוש ברוך הוא? ניגש לקדוש ברוך הוא במלחמה, מלחמת היצר שכובש את יצרו, ובפיוס שמפייס לקדוש ברוך הוא ומתחנן ומתרצה ומתוודה בווידוי דברים, ובתפילה שמתפלל גם לעתיד לבוא שהשם יעזור לו לנצח את היצר. המלחמה הוא שצריך, אומר הפיתוחי חותם, המלחמה הוא שצריך לאזור מותניו מכאן ולהבא עם יצר הרע. והפיוס הוא וידוי שמתוודא לפני הקדוש ברוך הוא ומבקש ממנו למחול לו על מה שעבר עליו. והתפילה שמתפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה בעזרו. וזהו ויגש אליו יהודה שהוא זה שהודה על עוונו וניגש להקדוש ברוך הוא בשלושה דברים אלה. מפרש הפסוק הוידוי הוא אומר בי אדוני, היינו בעל תשובה מתחרט לפני הקדוש ברוך הוא ומתוודה ואומר בי אדוני עוונות כך וכך, היינו אשמנו, בגדנו, ידבר נעבדך דבר באוזני אדוני, היינו התשובה שלי היא ידבר נעבדך דבר, זה הוידוי והחרטה, כמו שכתוב על ידי נביאיך, קחו עמכם דברים, על ידי נביאך, וקחו עמכם דברים ושובו אל השם.
ועליך רבך, בעבדך כי כמוך כפרו. מה הכוונה עליך רבך, בעבדך כי כמוך כפרו? הכוונה היא שהשם הוויה הוא רחמים. השם אלוקים זה מידת הדין. וכשהקדוש ברוך הוא עושה דין, אחרון אף הוא בשם אלוקים. והנה כמוך, מה הגימטריה של המילה כמוך? זה אלוקים. והנה הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעד, ואין מידתו כמידת בשר ודם. שאם איש רוצה לעשות נקמה במי שעשה לו רעה, הוא מתחרה לנקום תקף ומיד, שמה ימות הנוקם או הניקום, ואז לא תצא מחשבתו אל הפועל. אבל אתה הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעד, והנקמה בידו לעולם, אם לא ישוב האדם. לפיכך לא שייך בו שיתחרה לנקום מיד. וזהו, עליך רבך בעבדך. אל תמהר להעניש. כן, עליך רבך בעבדך לנקום מיד. כי כמוך, שהוא שם אלוקים בגימטריה, מתחרה לנקום מיד, וכיוון שאתה חי וקיים ולנצח, אז כפרו אדם, זו כפרו, משלון פיראון, אתה יכול לפרוע אחר כך את החוב מאוחר יותר. בבקשה, אל תמהר להפעיל את מידת הדין. איך אומר הפיתוחי חותם רבי יעקב בחצרה על ויגש אליו יהודה? הפיתוחי חותם מסביר את הדברים בדרך הרמז. הוא לא מפרש את הפרשה בדרך הסוד, אבל הוא מגלה לנו עמוקות. אנחנו נסתכל לרגע על דברים נוספים בפרשה, כמו למשל, אדוני שאל את עבדיו לאמור, יש לכם אב או אח? אז אומר הפיתוחי חותם, מי אומר את זה? יהודה אומר את זה ליוסף, אומר, אתה באת אלינו בלילות דברים, אתה לפי הפשט שאלת אם יש לנו אב או אח, ולפי מה ששאלת, אז אנחנו ענינו לך, כן? ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן וילד זיכונים קטן. אז בא עכשיו הפיתוחי חותם להסביר את זה על פי דרך הרמז. תאמר אל עבדיך, הורידו אליי ואשימה עיני עליו. אפשר לרמוז בדרך הרמז למה שדרשו רבותינו זיכרונם לברכה, שלעתיד לבוא אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בניך חטאו. אומר לו אברהם אבינו, ימחו הקדושת השם. הוא אומר ליעקב גם כן, בניך חטאו. אומר ליעקב אבינו, ימחו הקדושת השם, שמחה. עד שאומר ליצחק, בניך חטאו, והוא מלמד עליהם זכות. והנה בכל עת מזכירים ישראל עקדת יצחק, ובזכותה של עקדת יצחק מתבטלים עליהם גזרות קשות ורעות. נמצא עכשיו, זכות יצחק עומדת בין בגלות, בין ליום הדין, כיוון שגלוי לפני הקדוש ברוך הוא, שגם ליום הדין זכות יצחק היא העומדת, מזכירים לפני הקדוש ברוך הוא, זכותו עומדת בין היום בגלות ובין לאבא, זכותו של יצחק אבינו. זהו כוונת הפסוקים, כן, שישראל אומרים לפני הקדוש ברוך הוא בתוך גלותם וצרתם, אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אב או אח? מי זה האב? זה אברהם אבינו. יש לכם אב? כן. או אח? זה, מי זה האח הזה? הרי אח יעקב לעשיו. אז גם אב, כן, שזה אברהם אבינו, אומר, טוב, אז אם בניך חטאו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אז טוב, אז אם אחו הקדושת שמך, יש לכם אח? מי זה? יעקב אבינו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בניך חטאו, אז אם אחו הקדושת שמך. וזה מה שהיינו לעתיד לבוא, ליום הדין. אין בעזריכם לא אב, שהוא אברהם אבינו, שנקרא אב המון גויים, ולא אח, שהוא יעקב, שנקרא אח לעשיו. שהרי כשאני אומר להם, בניכם חטאו, הם אומרים, ימחו הקדושת שמך, כמו שאומר המדרש. וישראל משיבים, ורק על ידי יצחק, מלמד זכות, נכון? וישראל משיבים, ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן, שהוא זקן בימים יותר מאברהם אבינו, שיאריך ימים יותר מאברהם אבינו, והוא בעזרנו. שהרי גלוי לפניך, שזה יצחק, כן, גלוי לפניך שעתיד ללמד עלינו זכות, ובטענתו נתרפא לנו.
וזכותו גדולה מאוד, שהרי כשהיה ילד זיכונים קטן, מי זה? יצחק אבינו, ואחיו מת, שזה ישמעאל, שהיה עובד עבודה זרה ויצא תרבות רעה, ולא למד ממנו כי הוא מת רוחני, ויוותר הוא לבדו לאמו, מי? יצחק נשאר לבדו לאמו, ואביו האבו, כמו שכתוב, הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. ואפילו אחי, למרות זאת, פשט צווארו על גבי המזבח, מפני כבודך, לעשות רצונך. באותה שעה גזרת והבטחת על עבדיך, שבעולמות העליונים. כשמזכירים לפניך זכותו של יצחק אבינו, אתה מביט באפרו ותרחם עליהם. וזהו ותומר אל עבדיך, הורידו אליי. דהיינו מלשון שליח ציבור שיורד לפני התיבה. תורידו את יצחק אבינו אליי, כי הוא השליח ציבור שהתפאר על כלל ישראל באחרית הימים, והוא ילמד עליהם זכות. כלומר, הזכירו והעלו זיכרונו לפניי של אברהם, של יצחק אבינו, שהוא זה שילמד עליכם זכות באחרית הימים. ואני אשים העיני עליו, זאת אומרת, אני אסתכל על אפרו שמונח לפניי, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, ותביט אל אפרו של יצחק אבינו, כאילו אפרו מונח לפניך, כאילו מונח לפניי ומרחם עליכם. כיוון שכך, הבטחתנו, וזכות יצחק היא המגינה עלינו, היא רצון מפניך שתזכור אותה לנו בכל שעה, ותבטל מעלינו כל גזרות קשות ורות, ותחיש גאולתנו בבידוד נפשנו. בא פיתוחי חותם, רבי יעקב אבוחצירא, ומסביר בדרך רמז, כן, אדוני שאל את עבדה, ויש לכם אב או אח, יש לכם אב, אברהם אבינו הרי לא יעמוד לכם, או אח, ואח יצחק ליעקב, אח יעקב לאסר, וגם הוא לא יעמוד לכם, כי לפי המדרש, ויש הקדוש ברוך הוא בא ופונה אל אברהם או אל יעקב, ואומר להם, חטאו בניכם, אז אמונים, ימחו על קדושת שמך. ורק כאשר יש לנו אב זקן, שהוא זקן יותר מאברהם אבינו, שזה יצחק אבינו, שבזכות העקדה, ובזכות זה שהוא כן מלמד זכות על עם ישראל, בזכותו, תביט באפרו, כן? ואשים העיני עליו, כן? ותשים עינך על אפרו של יצחק אבינו, כדי לרחם על בניו לעתיד לבוא, וכך מסביר על פיתוחי חותם. את הפסוקים הללו בדרך רמז. מדהים. ובכן, ממשיכים הלאה בפרשה, חידוש נוסף של הפיתוחי חותם של רבי יעקב אבוחצירא, ואנחנו צריכים להבין שכל ההסברים שלו, של הפיתוחי חותם, הם ממש עמוקים, הוא מגלה עמוקות, הוא חושף את הרובד היותר פנימי של הפרשה, אבל בדרך יש פשט, דרש, רמז וסוד, הוא עושה את זה על פי הסוד. רמז, אבל רמז סוד, נוגע. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו, נתוודא יוסף אל אחיו. אפשר לרמוז על הקץ הזה שנתארך בהבנותינו הרבים. וקלו כל הקיצים ואנחנו מחכים, וגם הקדוש ברוך הוא מחכה, ואיננו תלויות להשם עד שיכוננו. ואיך זה קשור? ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו שכתוב בפרשה. ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, ולא עמד איש איתו. זאת אומרת, והוא התברך, כביכול יוסף הצדיק כאן, ופתרך אותם, הוא כביכול, כמו שאמרנו בהתחלת הפרשה, והיגש אליו יהודה, ניגש לקדוש ברוך הוא, לעשות תשובה. גם פה, שהוא התברך כביכול, כמו פה פרשה, יוסף לא יכול להתאפק, כביכול, הקדוש ברוך הוא, מידת היסוד בעולם האצילות, כביכול, והיגש אליו יהודה הוא בחינת המלכות, שניגשת אל היסוד, שזה מלאכים נועדו יחדיו. הממשק בין שני המלאכים, יהודה בחינת משיח בן דוד, ויוסף בחינת משיח בן יוסף, ולמעשה בעולם האצילות, בספירות העליונות, אז כביכול המלכות שניגשת אל היסוד, ספירת היסוד. והוא התברך בכל בחינת ספירת היסוד, מצפה מתי ישוב ירחמנו, ומצטער על שכינתו ועלינו, ואם מעכב מידת הדין המקטרגים,
שהם בעצם כל העומדים לפניו, כל המצרים שנמצאים שם, תוציאו את כל המקטרגים, להוציא אותם החוצה. למשל, מי מעכב מידת הדין המקטרגת, ובטוחים אנחנו ברחמיו שיפדה שכינתו ועם נחלתו. וזהו כוונת הפסוק, ולא יכול יוסף, הוא הקדוש ברוך הוא, כן? למה? מכיוון שיוסף בגימטריה זה שש פעמים י' כ' ו' כ', שם הוויה כפול שש, יוצא בגימטריה יוסף, שזה 156. בא לרמוז על הגלות הארוך הזה, לדבר על לב בני ישראל שלא תקצר רוחם מחמת אורך הגלות. וסוף סוף, כיוון שהקדוש ברוך הוא מצטער יותר ממנו, כמו שיוסף הצטער, כן? ואומר, וסוף דבר שלא יוכל להתאפק בשביל הניצבים עליו, שהם הניצבים לקטרג על עם ישראל, שלא יגאלו. וכל הניצבים לקטרג על ישראל, כאילו ניצבים לקטרג על הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא יקרא בעתיד לבוא, הוציאו כל איש מעליי, את כל המסתינים על הגאולה, ולא עמד איש איתו. דהיינו, שום מקטרג לא עמד בהתוודע יוסף, שהקדוש ברוך הוא, כן, מתוודע לישראל ולשכינה הקדושה, ואחרית האמת. אז כך זה בדרך רמז, כמו שיוסף לא יכול לראות איך האחים שלו מתביישים כשהמצרים מסתכלים עליהם, מבקש להוציא את כל המקטרגים, את כל המצרים מפניו, כשהוא רוצה להתוודע אליהם, כך כאילו, הקדוש ברוך הוא רוצה להתוודע באחרית הימים לעם ישראל, רוצה להתגלות לעם ישראל, אבל הוא רוצה להביא את הגאולה, אבל יש את המקטרגים, את המלאכי ושרי אומות העולם, הוציאו כל מקטרג מעליי, כל העומדים לפניי, כדי להתגלות לעם ישראל, כי גם הקדוש ברוך הוא מצטער בסופו של דבר, הוא לא יכול להתאפק, הוא רוצה לגאול את ישראל. שוב פעם, זה גם כן רמיזה על רובד היותר פנימי ועל אחרית הימים ועל המהלכים של אחרית הימים. דבר נוסף, פיתוחי חותם נותן לנו עוד כאן עוד איזה דבר אחד בפרשה. בפרשה כתוב, וישלחני אלוהים, אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולהחיות לכם לפליטה גדולה. יוסף אומר לאחים שלו, אל תדאגו, אני לא, בסך הכל, אני לא מקפיד עליכם על זה שמחרתם אותי. כי בסופו של דבר זה הכל היה השגחה אלוקית, כי למחיה שלך אני אלוקים לפניכם. כי הקדוש ברוך הוא יודע שיהיה רעב, אנחנו נצטרך בסופו של דבר שיהיה לנו שבר, לשבור שבר בזמן כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ, ועוד 5 שנים שאין חריש. אז בא יוסף ואומר להם, ואתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מחרתם אותי הנה, כי למחיה שלך אני אלוקים לפניכם, כי זה שנתיים רעב בקרב הארץ ועוד 5 שנים אשר אין חריש וקציר, וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ להחיות לכם לפליטה גדולה. ואתה, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים שמני לאב לפרעו. אז אומר זה פיתוחי חותם, וישלחני אלוקים לפניכם לשום לכם שארית בארץ להחיות לכם לפליטה גדולה. אתה, לא אתם שלחתם אותי, כי האלוהים שמני לאב לפרעו. אומר מערו ועלו את אבי. אפשר לרמוז, שוב פעם בדרך רמז, אבל על פי זה רמז שבסוד, דעיקר ירידת בני ישראל למצרים, מה המטרה של ירידת ישראל למצרים? היא כדי ללקט הניצוצות שהיו שם. הניצוצות שנפלו מהאדם הראשון ב-130 שנה אחרי החטא של האדם הראשון, כשהוא ניסה לצלם את עצמו בנהר ויצאו ממנו שכבת זירה, שבאה אותה למד יהודה מיוטף וחיומה אותו כדי, ובעצם הוא ילד רוחים ושדים ולילים וכולי, וכל זה ירד לערוות הארץ למצרים, ובעצם הניצוצות האלה הן ניצוצות שמחיות את הסיטרה, וצריך ללקט אותם כדי להוציא אותם מהסיטרה אחר, כדי למוטט את הקליפות, כי הקליפות ניזונות מהקדושה. אז מכיוון שאפשר לרמוז, בעיקר ירידת בני ישראל למצרים הוא כדי ללקט הניצוצות שהיו שם, וכיוון שנגמרו ולא נשאר להם שום עקבה וקדימה, כן, שקדם יוסף לשם,
כל זה שיוסף הקדים לרדת, הייתה הכנה גדולה להתיישב הקדושה שם. כדי ליישב את יוסף שם, זה ליישב את הקדושה שם, כדי לקבץ את פזורי הקדושה, כיוון שיוסף הצדיק הוא נתנסה בברית עם אשת פוטיפר, והוא עמד בצדקו, כראוי, וזוהי סייעתא דשמיא, וההכנה הראויה שכשיבואו השבטים הם יוכלו בעצמם להתקיים שם וללקט את הניצוצות. כי בסופו של דבר זה שיוסף עשה את המהלך ההפוך מהאדם הראשון, אם גם הברית של האדם הראשון היה על ידי זה שיוסף עמד בתיקונו ובאמת עמד בניסיון של אשת פוטיפר, ואגב לא מדובר על מקרה אחד של יוסף, במשך כל השנה הזו כל יום ויום ניסתה אשת פוטיפר לפתות אותו בדרכים ולרצות אותו ולפייס אותו ולנסות להחתיא אותו. יוסף עמד בניסיון הזה, ובעצם זה היה הקדמה כדי שיהיה אפשר אחר כך לברר כשהאחים יבואו ללקט כל הניצוצות. ויוסף אמר לאחיו שלא ייפול להם ספק בניסיון שלו, שהרי יש לו אות מובהק שהוא אדון לכל מצרים, וזה שהוא אדון לכל מצרים זה מורה על שמירת הברית כראוי, מכיוון שאדם שהוא פגום בברית הוא לא יכול לקבל מלוכה, אין לו מלכות, הוא לא יכול לקבל מלוכה. לכן שימו לב, הנקודה היא שזה מורה ששמירת הברית כראוי, שדאם איתה חס ושלום לפגום בברית הקודש, ברוך הוא לא עביד ניסה לשקרי, השם לא היה עושה נס לשקרים, כי מי שפגום בברית הוא בעצם משקר בשם השם, כי שם השם חתום בבשרנו, והיוד של שם, של שם שין דלת יוד, שם קדוש, וכאשר האדם פוגם בברית, הוא פוגם ביוד של, של שם השם, ונשאר שין דלת. ולכן, כאשר יוסף הצדיק שמר את הברית, והקדוש ברוך הוא עשה לו נס למצרים, זוהי ראיה. לכן גם כן, אם תשימו לב, יוסף בא ומראה לאחים שלו שהוא שלם בברית. כך אומר להם, אני אחיכם, אני אח בצדקות, נשארתי צדיק במצרים. בואו תראו, אני מהול, אבל אני גם צדיק, ותגידו את זה לאבא שלי, ולכן הוא יכול לרדת למצרים. וזהו שאמר, משלחני אלוקים לפניכם, כלומר, מת השם זאת, והוא ששלחני קודם שתבואו אתם, כדי לשום לכם שארית בארץ, דהיינו, לשום שורש הקדושה בארץ, כדי שכשתבואו אתם, תוכלו להחיות לכם לפלטה גדולה, הם הניצוצות של הקדושה שתלקטו, כדי שהמשימה הזו, אני אמנם מלקט את כל המזון לשנות הרעב, כדי שיהיה מזון לשנות הרעב, ובשנות הרעב, ואני בעצם קונה את כל האדמה לפרעה, וקונה את כל הכספים לפרעה, ואת כל הבהמות לפרעה, אבל זה הכל הכנה כדי שכשאתם תרדו בסופו של דבר, אתם תלקטו גם כן את הניצוצות שנפלו במצרים. ואני עושה את ההכנה הגדולה הזאת, ולמעשה, בגלל שמירת הברית ובגלל הניסיון הזה, אני הקדמה נכונה. לכן ואתה מתגלה הדבר שלא אתם שלחתם אותי הנה, אלא זה הכל בתוכנית אלוקית. אלא אלוקים שלחני, בכוונה מכוונת. ואל ייפול לכם כל ספק בדבר, שיש לי אות מובהק, והוא ששמני לאב לפרעו, אב מושל, יכול להיות מצרים. וזה לכם האות, בכל מה שאני אומר לכם, לכן מהרו ועלו את אבי, ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, כלומר, עדיין הוא בנך, כמו אז, שהוא שומר את הברית. וזה לך האות, שהרי שמני אלוקים לאדון לכל מצרים, ולכן הרדה אליי, אל תעמוד. התיאור של הפיתוחי חותם הוא מבריק. כמובן שכפי שאמרתי, הוא נושא גם כן בדרך הסוד. עוד קטע נוסף אחד בפרשה, פיתוחי חותם. אני מתייחס דווקא לרבי יעקב בוחצרה, שבאמת האמירות שלו הן קודש קודשי. לא של אחרים לא, אבל רבי יעקב בוחצרה מלובן, אבי השושל של משפחת בוחצרה, קודש קודשי. מה אומרים האחים כשמגיעים מגיעים ליעקב אבינו וחוזרים חזרה? והגידו לו לאמור,
עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויפג ליבו כי לא האמין להם. אומר הפיתוחי חותם, ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויפג ליבו. וידברו אליו את כל דברי יוסף, וירא את העגלות אשר שלח יוסף, לשאת אותו, ותחי רוח יעקב להם. שוב פעם בדרך הרמז, אבל שוב פעם צריך להבין דבר אחד, פשט, דרש, רמז, סוד, פרדס. אבל כל דבר כזה מתחלה גם כן לפרדס. יש פשט בסוד, יש דרש בסוד, יש רמז בסוד, יש סוד בסוד. כל דבר כזה, גם בפשט עצמו, זה מתחלק בתת חלוקה. אז כאן כשהוא אומר, אפשר ללמוד, זה גם כן על פי סוד, אבל זה רמז שבסוד. שהשבטים ידעו והכירו בידיעה ברורה שיוסף שמר הברית כראוי. ונתנסה ועמד בניסיון. וזהו שאמרו לו, למי? הם אמרו ליעקב, הנה עוד יוסף חי. היסוד נקרא חי. עוד יוסף חי. והיינו צדיק ועומד בצדקו ושמר הברית, וזה לך האות, כי הוא מושל בכל ארץ מצרים. ויפג ליבו, מה זה ויפג ליבו של יעקב? הנה, כי לא האמין להם שהוא חשב יעקב, שאם באמת היה הדבר, כן, היה לו ליוסף לשלוח לי דברים, שמהם מובן שעדיין הוא עומד בצדקו, והם לא אמרו לו רק מסברה דנפשי הוא, הם אמרו את הדברים רק מסברת עצמם, כך סבר יעקב אבינו, עוד יוסף חי וכי הוא מושל בארץ מצרים. ויוסף ויעקב אבינו לא היה בטוח, כלומר אם זה ככה הוא שולח לי משהו שאני יודע שהוא עומד בצדקו. ויוסף מזה הדבר נתיירה ואמר להם בבירור גמור, ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, דמשמע מינה, דעדיינו בנך. יוסף בא ואומר לאחים, תגידו לו, כה אמר בנך יוסף, שאני עדיין בנך, כמאז, עומד בצדקו. וכשלא אמרו לו שום דבר משום יוסף, כן, ומה הם אמרו לו? הם אמרו לו, עוד יוסף חי. והגידו לו לאמור, עוד יוסף חי. הם לא אמרו לו, כה אמר יוסף, כן, בנך, כמו שביקש מהם יוסף. אלא פשוט מי אמרו לו, והגידו לו לאמור, מעצמם אמרו לו, עוד יוסף חי. סבר יעקב בן אותו, הם סבורים ככה, אבל יוסף לא אמר לי שום דבר בעצמו, שאני יודע מזה. אז אם הוא אחרת הוא היה שולח לי. כשלא אמרו לו שום דבר משום יוסף, נסתפק בדבר, נתעורר ספק אצל יעקב אבינו. אם הוא באמת באמת כך, אולי הם טועים בדבר. אז התעוררו הם וחזרו ואמרו, אמר לנו יוסף, כה תאמרו לאבי. כה אמר בנך יוסף, נשמע מינה עדיין הוא בנך. ולכן הם חזרו ואמרו לו בשם יוסף. וזהו שאמר, וידברו אליו, איפה רואים את זה? זה בפסוק, וידברו אליו את כל דברי יוסף. זאת אומרת שיוסף אמר, כה אמר בנך יוסף, שאני עדיין בנך, אני עדיין עומד בצדקותי, אני עדיין הבן שלך בצדקות. וכן, וגם כן, ויר את העגלות, יוסף רמז רמז לו על ידי העגלות, למה מכיוון שכשיוסף אבינו, כשיוסף עזב את יעקב אבינו, הוא עזב אותו כשהוא היה בן 17, הם עסקו בסוגיית עגלה ערופה. ואז כשהוא רואה את העגלות, ויר העגלות, וגם כן ויר העגלות, ויוסף רמז לו רמז, גם כן בעגלות, והרמז הוא, הנה כדאית בזוהר הקדוש, מה הרמז? שיעקב ויוסף נחשבים לגוף וברית, כי יעקב זה מידת התפארת, זה הגוף, ויוסף זה מידת היסוד, זה הברית, והגוף והברית נחשבים כאחד. ומצינו גם כן שגם בנימין נקרא שומר ברית, זאת אומרת שבאמת יש לנו את הצדיק העליון שזה יוסף, צדיק התחתון שזה בנימין, גם בנימין שומר ברית. ידוע שבנימין היה אחד מארבעה אנשים שמתו ביתיו של נחש, לא חטאו כלל, ורק מכיוון שאדם הראשון חטא, אז לכן נגזרה גזרת מוות על המין האנושי, על כל בני אדם, ולכן בנימין מת בגלל, הוא אחד מאותם ארבעה אנשים שמתו ביתיו של נחש, בגלל החטא הקדמון. אבל הוא נקרא צדיק תחתון. ונמצא שיעקב ויוסף ובנימין הם גוף וברית. והנה,
אם נסתכל לרגע על המספר של הגימטריה של יעקב, יוסף ובנימין, הנה עם שלושה הכוללים, עם שלושה הכוללים, זה הגימטריה עגלות. לרמוז, הוא רוצה לרמוז לו, ליעקב אבינו, שעדיין במוטב תלתה כחדה, כולם שווים לטובה, בשמירת הברית. הוא בא לרמוז לו עם העגלות, תשמע, אתה, בנימין ואני, שלושתנו במוטב תלתה, כמו בית דין, אנחנו עדיין, זה גימטריה של העגלות, אנחנו עדיין בתקנתנו. עוד עגלות למפרע תיקן, עוד עגלות למפרע, תיקנתי וכוננתי לגילוי עריות. כן? תיקנתי וכוננתי לגילוי עריות. אני באתי ועשיתי את התיקון של מה? של האדם הראשון שחטא, חטא בברית, אז אני ירדתי למצרים כדי לעשות את התיקון, להתחיל את התיקון של העריות. והכוונה, כפי מה שכתבנו במקום אחר, שיעקב ויוסף הם תקנו לגילוי עריות של האדם הראשון. וזה רמז יעקב, יוסף ליעקב אביו. כיוון שראה יעקב כך, אז בתחיל רוח יעקב אביהם. הוא הבין מדוע ירד יוסף למצרים, שיוסף היה צריך ללכת למצרים, בגלל תיקון העריות, כדי לתקן את החטא של האדם הראשון, בדיוק כמו שיעקב אבינו גם כן היה עסוק באותו התיקון. זה גם כן היה הקטע של הפיתוחי רותם, שרבי יעקב וחצרה, על התורה שעה, פשוט ויגש. בואו נראה עוד קטע קטן של הפיתוחי רותם. קטע, אנוכי ארד עמך מצרים, הקדוש ברוך הוא בא ואומר ליעקב אבינו, מתגלה אליו, אחרי שבתחיל רוח יעקב אביהם, חוזרת אליו רוח הקודש, כן? ויאמר, ישראל, רב עוד יוסף בני חי, אלך והראינו בטרם אמות. כן? ואז הקדוש ברוך הוא חוזרת אליו רוח הקודש, עד עכשיו הוא היה אבל, ואדם ששורי בעצבות, לא שורה עליו רוח הקודש במשך 22 שנה, לא שרתה עליו רוח הקודש. ואז פתאום, עכשיו, ותחיל רוח יעקב אביהם, שפתאום חוזרת אליו רוח הקודש, ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני, ויאמר אנוכי האל, אלוהי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ארד עמך מצרימה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני ארד איתך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו, ויוסף ישית את ידו על עיניך. כן? אז אומר הפיתוחי חותם, אנוכי, רבי יעקב חצירה, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו, יוסף ישית את ידו על עיניך. אפשר לרמוז במה שכתבנו, במה שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, שעיקר ירידת ישראל למצרים הוא כדי ללקוט הניצוצות. אז אמרנו שהירידה למצרים הייתה כדי לתקן את החטא של אדם הראשון, ובאמת באמת 50 יום אחרי היציאה ממצרים, של עם ישראל ממצרים, עמדו במעמד הר סיני ופסקה זו עמתם, ובאמת לא היו צריכים למות אם לא היו חוטאים אחר כך בחטא העגל, וזה הכל, אז הם כבר תקנו את החטא של אדם הראשון, הם היו כמלאכי השרת, לא מתים, לא שוכחים שום דבר, תוכנית של הלוחות הראשונים והייתה, ולא תוכנית של הלוחות השניים, שרבנו המשיח מכניס אותם לארץ ישראל, בונה את בית המקדש, בזה נגמרת ההיסטוריה, גאולה שלמה. אבל כיוון שחטאו בחטא העגל. אז באמת יש את התוכנית של הלוחות השניים, והיו צריכים לעבור את כל הגלויות וכו'. אבל עיקר ירידת ישראל למצרים הוא כדי ללקוט הניצוצות. עוד מעט שימו די יעקב, הוא כנגד עמוד הדאמצעי איתה. הוא כנגד העמוד האמצעי, מידת התפארת, שזה הגוף, ויוסף הוא הברית, שזה מידת היסוד. מצינו שנקרא יוסף, יהוסף, בהי. כן? כמו שכתוב, עדות ביוסף שמו, בספר תהילים. וזה מפני שנתנסה בברית ועמד בקדושתו, כמו שכתוב, בצאתו על ארץ מצרים. שם, נתנסה בארץ מצרים. והנה יהוסף, אז הגימטריה שלו זה קוף סמך א', כמו הגימטריה של שם הקיה במילוי יהודים. כן. ועיניך עם הכולל, וגימטריה גם כן קופסה מחא. ומאחר שיוסף הצדיק לא הלך אחר עיניו,
כדי שלא לפגום בעינין העילאים, בעיניים העליונות שהם גימטריה קוף סמך א', לפיכך הוא זכה שנתווספה לו ה' על שמו, שהוא, ועם ה' הזה, יוסף עם ה' הזה, זה יוצא קוף סמך א', שזה בעצם שם קדוש, שם אקיה במילוי יהודים. וזהו שאמר, אנוכי ארד עמך מצרימה, השם ירד, כן? אנוכי ארד עמך מצרימה, אהיה אשר אהיה, לברר הניצוצות, ואנוכי אלך גם עלו, היא העלאת הניצוצות משם, ממצרים. ותדע, דבך, יעקב אבינו, וביוסף, תלוי העיקר, כי הרי יוסף עלה במעלה גדולה, כמו שהתנסה ושמר הברית, ועל זה נתפסבה לו ההי, וחזר שמו קופסמך א', קסה, שזה שם קדוש, שזה שם הכי ומילוי יהודים. לפיכך, הוא ישית את ידו על עיניך, שעיניך, הגימטריה שלו, זה גם כן קופסמך א', עם הקולו, וזה לעומת זה עשה אלוקים. לכן שימו לב, הרבה פעמים הנושא של שמירת העיניים קשורה ב... קשורה בשמירת הברית, לכן יש עניין שדווקא יוסף, שהוא שמר את הברית, ישים, ישית את ידו על עיניך, שזה בעצם יעקב אבינו. כי מי ששומר את עיניו, שומר ברית, שומר ברית. מי שלא, לא יכול לשמור, לא שומר את עיניו, לא שומר את הברית. זה בסיכום, הפרשת ויגש, לפי הפיתוחי חותם, שזה רבי יעקב וחצרה, דברים מדהימים. בעזרת השם נשתמע בפרשה הבאה, פרשה פרשת ויגש, פרשת ויחי, בפרשה הבאה. שבת שלום.